העולם בורא פרי הגפן. אמן! עניתי אמן מכל הלב, בוא נראה. את מדווחת לי שהם התחתנו גדול. זה כל שישי בגן. נזמין אותך לך, מה שלך עכשיו? יאללה, בעזרת השם. יאללה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן! אז אותך אני מברכת שהזיווג שלך ושל ודים יהיה לנצח ונצחים, שתהיו עד הסוף הטוב ביחד. בעזרת השם. אמן. 4 חודשים תקין אצלך, אצל העובר, שיהיה לכם רק טוב בעזרת השם. אמן. יש לך פה חדר מלא במרמורת. כן, אל תדאגי. יש כבר תואר. חלקם עם תואר. יש פה המון שרוצים להיות בביסיטר. של מה של... כן? אנחנו כבר מחלקות פה. כן? רגע, אצלך היא הבכורה, נכון? לא. נכון, סליחה, ניסה. אז אתם ואז עכשיו היא. וחני. בחני, כן. טוב, חני יש עוד זמן. חני בת 16, 15? 15. יש לך עוד זמן, הכל טוב. אין לך בסוף תתחתנו. טוב, ברכת האדמה. זה בוטנים. הנה כבר יש, אם אתם רוצות לדעת מה הברכה שלה, יש אותה. היא המדגימה. טוב, אז ברכת האדמה... טוב, ברכת האדמה זה סגולה לרפואה שלמה ואריכות ימים. אז אני רוצה קודם כל לברך אותך, איריס היקרה. תודה רבה. ברפואה שלמה, באריכות ימים, אמן, אמן. בריאות הנפש והגוף, שבעזרת השם נשמע רק בשורות טובות. תזכי לחתונה של חני בעזרת השם, ולילדים, ונכדים בעזרת השם. רק אמונה והכל מסתדר. וכל מי שרוצה בעזרת השם, מה זה מי שרוצה? סליחה, אני מתקנת, לכולנו. בריאות הנפש, בריאות הגוף, אריכות ימים בעזרת השם, והחטופים שלנו שחזרו הביתה. אני מאחלת באמת שיחלימו במהרה, לא פשוט לעבור את מה שהם עברו, ואיך אומרים, ההחלמה שלהם תהיה לאט, אבל אני מאחלת שזה יקרה מהר ונשמע רק בשורות טובות. אמן. טוב, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן! אמן. נעזר לי שאני עונה לבד, זה יפה. טוב, כי אנחנו קצת... אותי גם. שיהיה משהו יישאר בבית הזה. אז זהו, מה שאת עכשיו הולכת לעשות זה להוריד את הטבעת, ליטול ידיים לסירוגים, אם אין לך נטלה אז כוס, בסדר? ימין, שמאל, ימין, שמאל, יודעת 3 פעמים, ימין, שמאל, ימין, ובואי. המון פעמים אנשים שואלים אותי מה, אני צריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה. לא, אני אגיד לכם, בלי כל קשר לכל התורה ומצוות, ומעבר לזה שזה משהו חלק בלתי נפרד, הדבר היחיד והחשוב זה קודם כל להיות בן אדם. אני תמיד אומרת, אנחנו צריכות להיות, ובעיקר אנחנו אנשים, יש לנו כוח, יותר מהגברים, בסדר? אנחנו לקחנו את כל הכוח וכל העוצמה. ואישה שהיא מאמינה בעצמה, שהיא מאמינה ביקום, שהיא מאמינה בבורא, שכל מה שקורה בחיים קורה לטובה, החיים שלה הרבה יותר קלים. זה החוק בחיים. אם בן אדם רוצה להצליח במשהו, אם בן אדם רוצה לזמן לעצמו, אני תמשיך, צריכה להמשיך עוד ללב שלי. אבל תקשיבי, לשתור. כל הכבוד זה זה לא כזה קל. מה חשבת? למה המציאו עכשיו את המיקסר ל2 קילו קמח? אני מבצעת לך. לא נורא, אבל תראה, את עושה את זה. יש לך חי. צריכה עוד קצת. בוא נראה רגע, תביא לי 2. כן, עוד. מה שתעשי זה אגרופים. תחשבי עכשיו, בא לך לפרק עצבים. ודים עצבן אותך היום? כן? עצבן אותך, לא? היום עוד לא. היום עוד לא. בדיוק, את צריכה לתת אגרופים. לאחד את הבצק, כן, בדיוק. עוד קצת, 10 דקות ותסיימת. לא 10 דקות. כמה דקות ותסיימת. יאללה, עוד קצת. לא, זהו, עכשיו תעשי ככה, תמשיכי. תעשי לך את העצירה לשנייה ותמשיכי. כן. וכשאני מדברת על אמונה, אני מדברת על זה שאתן צריכות תמיד להיות בשמחה. נכון, עברנו את 7 לאוקטובר, כולנו חווינו את זה, נכון? לצערנו הרב. ואנחנו עדיין בסוג של, אומנם כולם חזרו, אבל עדיין לא חזרנו להיות מה שהיינו. זה סוג של שואה 2 מבחינתי היה. זה הייתה סתירת לחי. מה גרם לכל החטופים שלנו לשרוד, אתם חושבים? מה גרם להם? אמונה. בדיוק. אמונה במה?
שהם יחזרו למשפחות, שהם יראו את אבא ואמא שלהם. אחד אמר, שמעתי דיבור בעברית ברדיו של הערבים, זה החזיק אותי. אחד אמר, מצאתי פרק תהילים. אחד אמר, זה מה שהחזיק אותם בחיים. בן אדם לא עלינו שגילו לו את המחלה, והוא לא יאמין שהוא יתרפא ממנה, הוא לעולם לא יתרפא ממנה אם הוא לא יאמין בזה. בן אדם שהולך לעשות מסאז' ומה היא אומרת לכם תמיד? תשחררי את הגוף, נכון? אם אנחנו מקובצות, אני לא באמת ארגיש את המסאז', אם אני אשחרר, אני ארגיש הכל. ככה זה החיים. לא משנה מה יעבור עליכם בחיים, לא משנה מה קורה לכם בחיים. הדבר הכי קשה, החושך הכי גדול, בנות, תישארו באמונה. תאמינו בעצמכם קודם כל. שמגיע לך להתחתן, שמגיע לך ילדים, שמגיע לך למצוא עבודה טובה יותר, שמגיע לך להתפתח, שמגיע לך להיות בריאה, שמגיע לך. אם אין אמונה, חצי מהדרך פספסנו. כי הגוף, מתי הוא מתחזק, מתי הוא בריא? כשהנפש בריאה. וכשהנפש מבפנים שמחה, הכל מסתדר. איך הנפש שלנו שמחה? בחצי הכוס המלאה. אחד מהחטופים, לא רק אחד מהחטופים, כולם, אמר, תפתחו את המקרר, יש לכם שם מלפפון, עגבנייה, תגידו תודה. לא מובן מאליו. קמנו בבוקר להגיד תודה. כולנו רוצות להיות יפות יותר, מוצלחות יותר, בעיקר שאנחנו דור של אינסטגרם ופייסבוק והכל. בא לי את החתן הזה, בא לי שהוי הזה, אבל בוא נגיד את האמת, אף פעם לא נסתפק במה שיש לנו. מצאתי את הבעל, אולי לא מצאתי את הבעל הכי איכותי, אוף, מעצבן אותי, בא לי להחליף אותו. יש לי ילד, מה, רק ילד אחד, אני רוצה ילד, עוד ילד, יש לי את האוטו הזה, לא בא לי את הג'יפ, נכון? תסכימו איתי? כולנו, גם אני כזאת. אבל מה? ברגע שאנחנו לומדות להסתכל על כל הדברים שיש לנו בחיים, אנחנו חיות חיים הרבה יותר טובים. ותאמינו לי, מניסיון החיים, מדברים שאני עברתי, מדברים שאני שומעת כל הזמן בקליניקה שלי, מדברים שאני יודעת, וגם מהתורה, שהתורה מלמדת אותי הרבה, ברגע שתתמקדו בכל הדברים הטובים שלכם, תגידו תודה על הדברים הטובים שלכם, אני לא יודעת כל אחת מהחיבור שלה. וזה בסדר, לא חייב לפתוח פרק ולהתפלל בשפה שלכם. כולנו בטוחות שאנרגיה מושכת אנרגיה. אם אני אחייך עליכם, די סביר שתחייכו אליי, אלא אם כן זה משהו מיוחד, אבל לא, נכון? יפה. אם אני אקום בבוקר לעולם ואני אחייך ואני אגיד היום יהיה לי יום טוב, בעזרת השם יהיה לי יום טוב. זאת הגישה לחיים. אני מאחלת לכולכם שכל מה שאתן רוצות וכל מה שאתן מאחלות לו, שיתגשם לכם בזכות הקלה היקרה שלנו. למה לא לעשות הפרשת חלה ולא לקיים מצוות, כל הכבוד לה באמת. וכל הכבוד לה, בצק, בואו נתחיל כפיים, זה בהקלט שפה. שימי, זה מעט. יאללה, לכו לאכול. בואי, אני מזיז לך, לא צריכה את זה עכשיו, גם פעמים כבר בלכת עכשיו. תפתיע אותו, ואז אני אביא את זה. יותר גדול ממך בצק.
תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. אתה זוכר איך הכל התחיל? מה שלי, מה שלא
Палестине знает душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Мама, ты умни, ты родная, нежная моя. Мама, ты умни и неповторимая моя. Улыбнешься на удачу, значит сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не ставят, серебро в висках пустая, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки, ночи мамы не найти по дороге. Бог храни тебя. Как люблю твои, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки, ночи мамы не найти по дороге. Бог храни тебя. Мама, ты нежная моя. Има и неповторимая моя. תראו, לא עברה שעה. אנחנו בתנאים של חורף כמעט. תראי, תגידי בוא. חם בלב, חם בלב. נראה לי ודים יגיד, זהו, אני רוצה כל שבוע פשוט חלב. בעזרת השם, לא, שתעשי לו לחם. בעזרת השם. שלנו, בבית. טוב, קודם כל, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שבא לפה, כל החברות, שאני הכרתי את כולם, חלק אני מכירה, חלק לא, אבל הכרתי כמעט רוב המכירה. אני צריכה גם מאוד מאוד מודה לך שארגנת לנו פה ערב כזה. אני מאוד מודה לך. רציתי לספר כאילו ככה בקצה, כאילו לא רשמתי כלום, מה שיוצא מהראש זה מה שאני אגיד. לא יודעת. לפני 7 שנים חליתי במחלה מאוד מאוד קשה, וכל העולם שלנו התהפך. וכל המשפחה שלנו יודעים, וילדים שלי וכולם, שזה היה תקופה נוראית, והיה מאוד קשה. ובזמן הזה כמה שנים לא תפקדתי בכלל, הייתי במיטה, בבתי חולים, אבל לא הייתי כאמא, לא הייתי כלום בבית, לא אישה, לא אמא, לא כלום. בתקופה הזאת אסתי מאוד עזרה לי. בבית ספר המנהלת אמרה לי, לא רואים שהבת הקטנה שלך חני, שאת לא מתפקדת, היא באה לבית ספר תמיד עם הסנדוויץ', עם התיק מסודר, בבגדים נקיים, אף אחד לא האמין שאין אמא בבית. כי אסתי החליפה אותי ועשתה כל העבודה הזאת.
שנתיים שאני הייתי בטיפולים כימיים, היא מאוד מאוד עזרה לי בהכל. אני צריכה להגיד שאסתי עוזרת לכולם, מגיל קטן לכל החברות, לכולם, מי שמתקשר משהו, תמיד אסתי רצה, לא משנה זה, פעם היה ב-11 בלילה, אני זוכרת עד עכשיו משהו, אירנה הייתה צריכה. היא לא יודעת מה, זהו, נסעה לאירנה, לא יודעת מה, לא זוכרת משהו לקנות לה, זה אני זוכרת. ואסתי תמיד עוזרת. עד עכשיו יש לה לב מאוד מאוד גדול, לא רק למשפחה שלנו, לא רק לחברים, היא עוזרת לכל אחד, היא מאוד תורמת, והיא גם ציונית מאוד, פטריוטית, לפי האינסטגרם שלה וההיסטורית. ואני צריכה להגיד שאני מאוד מאוד רוצה שיהיה לה בית חם, שתמיד יהיה לה שם ריח של חלב, שיהיה צחוק של הילדים, הרבה ילדים, שהמשפחה הזאת לא תדע צרות, שכולם יהיו בריאים וכל מי שבא לפה שכולם יהיו בריאים, כי אין בריאות אין כלום, צריך בריאות, צריך הרבה כוח בחיים, חיים לא קלים בכלל, וצריך להסתדר עם זה, צריך להילחם לפעמים, ואני רוצה שהיא וואדים ימצאו את הדרך שלהם, למצוא ככה משפחה שהם יבינו אחד את השני, שהם ירגישו אחד את השני, שתהיה שם אהבה ושיהיה שם אור, לא רק אור שמש מנורה, שיהיה אור בבית הזה. אז אם יהיה אור, יהיה גם אהבה ותמיכה אחד בשני, הבנה, אז הכל יהיה בסדר. אמן. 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 מזל טוב. כפיים. מה זה לא אחד? ריגשת אותי ברמדות. גם בא אליי. פעם ראשונה שאני עם דמעות בעיניים. לא כי אני לא רגישה חלילה, בכלל לא, אבל בגלל שאני בתפקיד של אימון אני תמיד חזקה. גם שבאים מספרים לי את הסיפורים הכי כואבים, אני מאוד חזקה כי אני חייבת לחזק אותן. פעם ראשונה שמישהי גרמה לי כי עשית את זה מהלב. כן, נכון, מכל הלב. יצא לך מהלב, ואת ריגשת אותי, איזה ילדה מהממת את. האמת שקלטתי עוד שהיא באה אליי למפגש בהדרכת קלות, ושדיברנו, אמרתי לכם, אני גולשת מעבר, היה לנו שיחות נפש, שאת נשמה גדולה. והכיבוד הורים זה הדבר הכי חשוב בעולם. נשמה מאוד גדולה. גם אם אבא יעצבן, גם אם אמא תעצבן, לכבד הורים זה המצווה, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכו ימיך. בעזרת השם שהזכות שלך תעמוד לך הרבה דברים טובים. לא יכולתי להדליק את המזרחית אחרי שגמרת לילד. איך אני מדליקה עוד פעם את אמא יקרה, וזה כבר הרגיש לי לא שייך. טוב, יאללה. אז יש לנו ככה, אם אני אתבלבל תגידי לי, טוב איריס? יאללה, יש לנו ברכה ראשונה מאבא של אסתי. גנדי. המון מזל טוב עד 120 ביחד באושר ואהבה גדולה. תמציתי גבר, אבל פחות הוא רצה. לאסתי, זה מהאח חנן. לאסתי אחותי הקטנה שכבר לא קטנה כל כך, המון מזל טוב, בהצלחה והרבה אושר בחיים המשותפים שלכם, שיתקשר לכם כל מה שאת מאחלת לעצמך ולכם כזוג אוהב המון. פה לא כל כך הבנתי, סוגריים את קוף. הוא בדק בעיקר שזה כאילו היה חנן בלי סיום הזאת. אז הוא אמר פה את הקוף. כולנו. סבבה. טוב. ועכשיו חנו. רגע, אנחנו נקבל את הקטנה והחמודה הביישנית, שכבר לא ביישנית, חני לבוני! אחותי מתחתנת, אז תרימו לקריים, הולך להיות פורח לערב, יש הלילה חתונה, חברים, חברות, חזרנו מחברות. נראה לי את הולכת להתחתן עם תימני בעתיד. אל תגידי לנו עולם, לא יודעת מה יהיה. סבבה לי, ואז לא תקבלי. רוצה מיקרופון? לא נראה לי. אחותי היפה והקופה, ולבד עם חיים מלאים באהבה, הקשבה, מלא כסף, אמונה אחד בשני ושמחה, שהדרך שתלכו בה תהיה מלאה אור ותקווה.
שיהיו לכם הרבה חוויות חדשות, חברים חזקה ושיתוף אמיתי שמחזיק אתכם יחד בכל רגע. הלוואי שהאור שתיצרו יחד יאיר את כל דרככם, שתבנו בית שיהיה מלא חום, אהבה ונוחות. אוהבת אותך מאוד ושמחה שמצאת את אהבת חייך. פטי צ'אט שביטי. אל תתיחי אותה, זו שאלה. יש שאלה שם. אוקיי, כפיים לחני. יש מישהו שיכולה לצלם? בא לי שצלמו אותי. לא. אצלי, כן, בא לי להיות אצלך בזה. לא יכולה לכוון אליה, את יכולה לכוון אליה. מדברת אבל. לא משנה, תסתלמי אותה. וידאו? אני רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך מלא מלא מלא, ושאת הבחירה הכי טובה שעשיתי בחיים. אני מאוד שמח שיש לי אותך, ואני מאוד שמח שאת הולכת להיות אשתי לכל החיים, ולא יכולתי לבקש משהו יותר טוב ממך, כמו מלאך שאלוהים שלח לי, וזהו, אני שמח שאני הולך להקים איתך בית בישראל. בעזרת השם נהיה מאושרים כל החיים, ונאהב אחד את השני עד סוף החיים, ואני אוהב לך מלא מלא מלא. הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבקש ממך בערב הקדוש של הכלה היהודייה והקדושה הזאת, שהיה כל כך חשוב לה לעשות הכל מדויק, וזה לא מובן מבחינתי מאליו בכלל. את מהממת על הרצון, על ההשתדלות להקים בית בישראל כשר, על הכוונות, על הלב הטהור. אני מברכת אותה, אסתי בת אירי, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעניק לכם אושר בבית, בשמחה, ויהיה לכם חתונה שמחה, ויהיה לכם הרבה ילדים שמחים, בעזרת השם, כל מה שאתם רוצים שיתגשם לטובה. אמונה, עם סגולה, בואי כלה, תוך אמונה, עם סגולה, בואי כלה, בואי. הקדוש ברוך הוא יברך אותך. אמן. שמע ישראל אדוני אחד רצון פחד אדוני ולכנו וישל כל מקשמות לך יתגשמו בבקשה שתהיו בריאים ומאושרים. אמן. אמן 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 אמן. בעזרת השם, אמן. יהי רצון ולשכונך אדוני אלוהינו באלוהי אבותינו שהמצווה של הפרשת חלה תחושב כאילו פרגינתה בכל פרטיה ותקותיה ותחשב על רמת החלה שאני נרמה כמו הקורבן שהוקרב על גבי המזבח שנתקבל ברצון וכמו שלפעמים הייתה החלה נתונה לכהן והייתה זו לכפרת עוונות, כך תהיה זו כפרה לעוונותי ואז אהיה כאלו כי נולדתי מחדש כי היה מחטא לעוון ויוכל לקיים מצוות שבת קודש והימים הטובים עם בעלי וילדים בעזרת השם. בניזונים תמיד מיתר של הקדוש ברוך הוא ברוב רחמה וחסדיו וברוב אהבה ושיתקבל מצוות חלה כאילו נתתי מעשר וכשם שאינני מקיים את מצוות חלה בכל לב יתעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא לשמירני מצער וממכאובים כל הימים אמן. ויהי רצון שיבננו בית המקדש במהרה בימינו אמן. וכן יהי רצון מלפניך רבנו לפני העולם שתרחם על כל איש ואישה קטן או גדול יחיד או רבים מעמך ישראל אשר הם שרוי בצער. אנא אדוני תצילם מצרתם וילחם ברבותיך מחזירם בתשובה שלמה ותגלנו תגלה שלמה למען שמך כמו שכתוב אדוני אמש על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אמן אמן. עשיתי איזה בצק עשית לה. אתה יודעת שצריכה להכין חלות ולחמניות, בסדר, אין פה חברות.
טוב, אז אני אגיד, גם תדעי את, בסדר? מי שעושה הפרשת חלה, לא יודעת, במקרה, או מי שתרצה אי פעם לעשות, אז שתדעו שזה בעצם לא ראוי למאכל, לא משתמשים פה, זה המצווה של הפרשת חלה, בדיוק.